אנחנו עוסקים בפרשת דברים, מתחילים חומש חדש. משנה תורה, נקרא בלשון חז"ל כבר. הוא שונה את התורה, זוויות המבט המיוחדות שלו. הוא שונה את התורה מנקודת מוצא, מעמדה של מי זה? מעמדה של העמידה על סיפה של ארץ ישראל. בכותרת הכללית של כל החומש, כאילו לומדים את כל התורה עם אוריינטציה חדשה, עם אוריינטציה שלא חיי המדבר הניסיים, אלא כניסה לארץ. רב צדוק התכתב עם המקום הזה. מה יש במעבר, בפתיחה של ספר דברים, בפרשה הזאת, במעבר הזה בכניסה לארץ? דרך זה הוא יאיר לנו צד מיוחד בדמותו של משה רבנו, אבל כדרכו הוא יחפש להבין מה במעבר הזה, מהמדבר לארץ ישראל, מהמציאות של הר סיני, הכניסה לארץ, מה במעבר הזה הוא נוגע לעבודת השם, לעבודה הנפשית שלנו. איזה מהלך מתרחש פה? מבחינה נפשית, מבחינה אישית, מבחינת עבודת השם שלנו כעם, ובתוך זה, כרגיל, כל אחד כפרט. במילים אחרות, מה מבטא את הנסיעה מהר סיני בואכה הכניסה לארץ, מה היא מבטאת מבחינה נפשית? וכל זה, איך הוא קשור לתשעה באב? בסדר? ואצלו דווקא במרכז לאיכה. איכה. הספרדים, כאילו הם מעבירים את התחלת הפרשה, אשכנזים, נפסק להלכה שמי שצריך לקרוא בשבת הזאת, זה מי שהוא יודע לנגן את איכה. בתוך הפרשה, בתוך ההפטרה, כי בהפטרה, יש בהפטרה, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, חזון ישעיהו בן אמוץ, בסדר? וגם משה רבנו אומר בפרשה, איכה אשא לבדי תורככם, מסעכם וריבכם. ונוהגים לקרוא את שני אלה במנגינה של איכה. כלומר, יש זיקה מהותית, זה לא סתם ניגונים, חזונס. יש זיקה מהותית בין איכה אשא לבדי תורככם, מסעכם וריבכם, לבין איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, לבין איכה ישבה בדד העיר הבתיה. צדוק הולך להביא את זה מהמדרש, אני כאילו מקדים את היסודות שזה בפשט. עכשיו, כדי להבין מה רב צדוק הולך לעשות, צריך להסתכל בפסוקים, לכן תיקחו חומשים ותנחים. נראה איך זה נאמר בדברי משה, כי זה ליבת מה שרב צדוק הולך לעסוק בו. אלה הדברים אשר דיבר משה על כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה מול סוף, מול. סוף בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב. 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. כל הטיילת הזאת התרחשה בטווחים של כלום, של הליכה של 11 יום. במקום זה סיבוב של 40 שנה. ויהי ב-40 שנה ב-12 חודש ביחל ודיבר משה בני ישראל לכל שרציבה שם אותו. אחרי הכותו את סיכון ואת אוג, בעבר הירדן, בארץ מואב, הועיל משה באר את התורה הזאת לאמור. הבאור הזה, זה מה שקראתי הקריאה המחודשת, מהאוריינטציה של הכניסה לארץ. השם אלוהינו דיבר אלינו בחורב לאמור, בהר סיני, רב לכם שבט בהר הזה, מספיק כבר לשבט פה, פנו סעו לכם, ובואו, הר האמורי, ואל כל שכניו, הכניסה לארץ ישראל, בערבה, בקעת הירדן, בהר, בשפלה, בנגב, בחוף הים, ארץ הכנעני והלבנון, עד הנהר הגדול, נהר פרת.
ראה נתתי לפניכם את הארץ, בואו ורשו. למעלה זה היה פנו וסעו לכם ובואו. פה, בואו ורשו את הארץ אשר נשבע השם לאבותיכם לאברהם יצחק ליעקב, לתת להם וזרעם אחריהם. עד כאן חלק א' של הדברים. כאילו מסיני אל סיפה של הארץ. אבל אז, ואומר עליכם בעת ההיא, לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם. זה מתכתב עם יתרו, זה מתכתב עם במדבר, שם בעלותך, 70 עסקנים. ואומר עליכם בעת ההיא, לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם. השם אלוקיכם הרבה אתכם, ואינכם היום ככוכבי השמיים לרוב. לא רק זה, השם אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, עכשיו הוא חוזר, איכה אסע לבדי, תורככם ומסרם ורבכם, את זה נהגו לנגן. כלומר, את זה ראו כקשור לאיכה ישבה בדד, עליו שזה לכאורה דיון פונקציונלי, טכני, ארגוני, איך אני אחזיק את כל ההמון הזה. וזה גם המשמעות בפרשיות הקודמות לכאורה. הבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטיכם, ואשימם בראשיכם. ותענו אותי ותאמרו, טוב הדבר שדיברת לעשות, שפו, איך על זה? ויקח את ראשי שבטיכם אנשים חכמים וידועים, ויתן אותם ראשים עליכם, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות, שוטרים לשבטיכם. פה רואים ממש את ההתכתבות עם פרשת יתרו, ואצווה את שופטיכם בעת ההיא לאמור, שמוע בין אחיכם. שימו לב לקריאה הזאת. ושפטתם צדק בין איש ובין אחי ובין גרו, לא תכירו פנים במשבט, ואצווה אתכם בעת ההיא את כל הדברים אשר תעשו. נקודה. בפסוק י' כבר מתחילה תיאור הנסיעה המעשית. זה המבנה. זכרו, שימו אותו מול עיניכם. עכשיו בואו נראה איך צדוק מפרק את האירוע הזה. הנה פרשת דברים קוראים לעולם קודם תשעה באב. תמיד פרשת השבוע, ששבוע שחל בו, תהיה פרשת דברים. למה? למה סידרו את זה חכמים שתמיד יצא ככה? וכתבו אתם מפני שמתחלת בתוכחת משה רבנו עליו השלום. בגלל שמשה רבנו מוכיח את ישראל, כל המקומות האלה שמתוארים בהתחלה כידוע, המדרש אומר, זה הצבעה על כל מיני מקומות שהיו בהם בלגנים. והוא גם אומר לכם, איך אסע לבדי תוכחם? אז התוכחה היא מתאימה לתשעה באב. וכן הפסרת חזון בעקבותיה היא התוכחה של ישעיהו, שמקבילה לתוכחת משה. אז כן, הפרשה ההפטרה, על אף שהיא על פי הזמן, כמו שאמרתי בתלת הדפורנותה, אבל היא מתאימה גם לתוכן. הרובד הבסיסי של בחירת הפרשה הזאת, התאמת הפרשה לזמן, ובחירת ההפטרה, הוא תוכן התוכחה של הפרשה. תוכחת משה מקבילה לתוכחת ישעיהו, מקבילה לתוכחת ירמיהו של החורבן, כפי שאנחנו הכירו אותה מכל נבואות החורבן. אבל, והנה, פרשת ויתחנן יש יותר תוכחות. ולא רק זה, בתוכה נמצאת פרשת כיתוליד, שהיא ההפטרה של תשעה באב. כיתוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. ואבות תובדון ובלגן. למה לא תקנו שיהיה הפטרת חזון בפרשת ויתחנן? זה הרבה יותר מתאים. אם החוט המקשר זה התוכחה, בסדר? כתוכחת החורבן, וממנה יותר רחב תוכחה על החטאים, זה הרבה יותר מטיב לבית חנן, לא לדברים, שואל רב צדוק. אח העניין, כשרב צדוק פותח באח העניין, אנחנו כבר זוכרים, הוא מתחיל את הקידוח העומק שלו. אבל הקידוח הזה יעשה בפסקה שלפנינו בשני שלבים. עכשיו רב צדוק שם את השלב הראשון. בסדר? ומי תזכרו, ליטאי גם כשהוא חוסיד, הוא ליטאי. הוא מנתח, הרג, בונה קומות על קומות, והוא סוגר מעגלים לשאלות שהוא פתח בהתחלה. הנה קומה א'. וקיבל, גם כשהוא עושה תה, הוא תמיד עושה נס קפה. ברוך אתה, אדוני אלוהים, מלך עולם שם, קונים את דבר. שריך, השם יזכה אותך בקלה יריית שמיים. נו, יותר רגש. חייניין. על פי מה שאמרו במדרש, לא משתנה, זה תמיד נשאר אותו דבר, אין התפתחות. על פי מה שאמרו במדרש איכה רבה, שלושה נתנבאו בלשון איכה.
הנה המדרש עושה את מה שראינו בפשט, משרשר, משה, ישעיה, ירמיהו. משה חי סל לבדי, ישעיהו חי איתה לזונה, ירמיהו כל מגילת איכה. משל למטרונה, שהיו לה שלושה ששבינים, שלושה מלווים שלה, מובילים אותה לחופה, לקשר שלה עם השם. אחד ראה אותה בשלוותה, שרבנו. אחד ראה אותה בפחזותה, ישעיהו. אחד ראה אותה בניבולה. אבל שימו לב, המדרש במקרה הזה הוא לא נשאר במשל, הוא גם מסביר את הנמשל. כך משה ראה אותם בכבודם ובשלוותם, שימו לב, הוסיף מילה על המשל, ואמר איכה אשא לבדי תורככם עשאכם וערבכם. וגם מביא אחרי זה מישעיהו וירמיהו. והנה רב צדוק אומר, והנה בנמשל, שימו לב, הוסיף לשון בכבודם, מה שלא נאמר במשל. מה משמעות התוספת הזאת? שואל רב צדוק, למה את שלוותם של המשל, משה ראה אותם בשלוותם, בנמשל מוסיפים את המילה בכבודם. רב צדוק הולך לטעון שהתוספת הזאת היא העיקר. והנה בוודאי, לא רק על שיווי הלשון איכה נתכוון המדרש. המדרש לא עשה פה אנלוגיה רק טקסטואלית. פה יש איכה, פה יש איכה, פה יש איכה, כולם דיברו במחה, יאללה, הם שלושה שושבינים. הוא מתכוון למשהו יותר עמוק, לא רק על שיווי הלשון איכה נתכוון המדרש. שימו לב לחידוש הראשון שלו. רק דאיכה הוא לשון קינה, לשון תוכחה. פירוש, איכה נהייתה כזאת? איך יכול להיות שדבר כזה קרה? ככה הרב צדוק מפרש את כלל הביטוי איכה. איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. איך יכול להיות שקריה כזאת נאמנה, שקלה כלולה כזאת, הייתה לזונה? איך יכול להיות שהעיר, שהיא עיר השכינה, ישבה בדד? איך יכול להיות נתק כזה? איך איכה אשא לבדי תורככם ושמתם את זה? זה לא פחות מתברג. איך אני אצליח לעמוד בזה? זה מנגינה אחרת קצת. איכה נהייתה כזאת? איך נהיה מצב כזה שאני לא יכול? לא מתחבר טוב. רב צדוק צריך לטפל בזה, הוא יטפל בזה עוד רגע. הוא צריך לתת לזה משמעות חדשה. אבל זה המשמעות של לשון איכה. לפחות האיכה המקראי של הנביאים. איך יכול להיות שאומה כזאת, שעם כזה, שתורה כזאת, שחברה כזאת מגיעה למקומות כאלה? אבל תראו מה הוא אומר חצי משפט לפני כן. איכה הוא אומר, עד עכשיו אנחנו הבנו מפתיחת הדברים, זה תוכחה. הוא אומר זה לשון קינה, לשון תוכחה. צדוק מציב פה אמירה מאוד משמעותית. אנחנו רגילים לומר, מה, איך יכול להיות דבר כזה? זה אמירה של ביקורת. זה אמירה של תוכחה. אבל רב צדוק אומר, באיכה יש באותה נשימה תוכחה וקינה. צער, כאב, ותוכחה, והעמידה נוכח הפער. זו עמדה נפשית לא מוכרת לנו. אנחנו רגילים בתוכחה להגיד לו, אתה לא בסדר. אנחנו לא מצטערים על זה שזה לא בסדר. סבבה? אנחנו עפים עליו שזה לא בסדר. זה לא תקין מה שקרה פה. אתה לא מצטער, אתה בקרב, בקרב לא מצטערים. בסדר? זה בכלל כאילו שני מקומות נפשיים שהם, אנחנו לא רגילים שהם ביחד. אנחנו עוד כאילו תמיד אומרים, אתה בא להעביר ביקור, אתה בא להוכיח את אשר יאהב השם יוכיח. תבוא מאהבה, תבוא מנחת, תבוא מרצון טוב. דיברנו על זה גם שיעורי ביקורתיות במשפחתיות. פה רב צדוק אומר דבר אחר. אומר שאתה פוגש מצב לא תקין. שאתה פוגש מצב לא תקין ברמת קיצון. בסדר? איכה נהייתה כזאת? איזה פער בין הפוטנציאל, בין לא רק הפוטנציאל, בין מצב השלווה, בין הזה, לבין הקרייסס הזה. האם זה בא אצלך רק ממקום של ביקורת? האם זה בא אצלך רק ממקום של תוכחה? האם זה בא ממקום שאתה שם את זה מול האמת, מול הדין ועומד,
ואומר, איך יכול להיות דבר כזה? תתבייש לך, על הפנים, עזב השם את הארץ, עם ישראל הוא כבר לא עם ישראל, תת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 
אותה איכה היא גם קינה, היא גם צה. מסתבר שזה תוכחה אחרת, תוכחתם של הנביאים היא קינה ותוכחה בעת ובעונחת. אם לא, זה לא תוכחה. זה לא תוכחה, זה החידוש הגדול. בתרגום לשפה הנפשית שלנו, תוכחה על פער, על נפילה, על כישלון, שהיא לא באה עם צער עמוק, עם כאב, עם צער, על הנפילה הזאת, היא לא כתוכחתם של הנביאים. זה החידוש קודם כל במושג האיכה, בהבנת האיכה הזאת. באמת יש ספרים שכתוב בהם ש, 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 שהאיכה, המקור שלו זה האייקה. איפה אתה בעולם? לאן הגעת? מה עשית עם החומרים שנתתי לך? לאן אתה הולך? איפה אתה נמצא? זה האייקה. האייקה זה לא, נו, זה שאלה ידועה. מה שם לא יודע איפה האדם הראשון נמצא? זה לא, זה אדם, נגיד זה בצורה בוטה, זה אדם הראשון שואל את עצמו בגלל שהוא אלוקי. לאן הגעתי? מה אני עושה פה? מה הביא אותי לכאן? איפה אני נמצא בעולם? מה המקום שלי? לאן הלכתי? זה אותה זעקה. איכה הגעתי למקום הזה? איכה נהייתה כזאת? השורש של האיכה הוא באייקה. השורש של האיך הוא באיפה אני נמצא. זה כאילו שברתי טיפה הצידה, ואני חוזר לנקודה של רב צדוק, זה כאילו היה הצידה מרב צדוק, זה לא רב צדוק אומר. בסדר? אני חוזר אליו, החידוש באמצע העמודה הזאת, זה רק דאיכה הוא לשון קינה, לשון תוכחה. המשותף לירמיהו, לישעיהו, למשה, זה שמקוננים על מצב שהם פוגשים, ומתוך הצער, מתוך הקינה, מתוך הכאב הזה, הם מוכיחים, הם מעמידים את האומה מול האמת. בסדר? לכן זה לא שוויון טקסטואלי גריידה. זה מה המקום של משה, ישעיהו, ירמיהו בעמידה מול הנפילה הזאת, מול הכישלון הזה של האומה. שעכשיו צריך להסביר מה הכישלון של האומה אצל משה. ישעיהו, ירמיהו, אני מבין, פחזותה, נבלותה. מה אצל משה? משה ראה אותה ב... שלוותה וכבודה, המדרש הוסיף לכבודה בנמשל. הנה עכשיו רב צדוק יחבר את זה ויגיד כנראה שהסוד שעליו מקונן ומוכיח משה הוא נמצא בכבודה הזה שהוסיף המדרש בנמשל. בסדר? הנה הוא ממשיך. וזה עניין תוכחת משה. כשראה את ישראל בכבודם דייקה, שימו לב, הוא מתעלם מהשלווה. הוא מדבר על כבודם דווקא, החלק שהוסיף מדרש בנמשל, לא במשל. בסדר? המשל אמר, משל לא שלושה שבנים, אחד ראה אותה בשלוותה, אחד בפחותה, אחד בנבלותה. סבבה? הנמשל של המדרש אמר, איך משה ראה אותה בכבודה ושלוותה. בסדר? ואפילו שם ההמשך הוא נשאר אותו דבר. אז רב צדוק, הוא קרא את המדרש טוב, בעיון. הוא אומר, הבנתי, הקאץ' נמצא כנראה בכבודה, במה שהוסיפו בנמשל. שם נמצא הסוד מה התוכחה של משה שיש בה קינה ותוכחה בעת ובעונה אחת, צער וביקורת כביכול. הנה, רובד ראשון. וזה עניין תוכחת משה, כשראה את ישראל בכבודם. היינו, כשהיו במעלה הגדולה, זה כבוד, ובשלוותם בעולם הזה. הנה, הוא הביא את שני המושגים, אבל באר, ועכשיו הוא הולך להמשיך עם הכבוד. כמו שנאמר בהתחלת הפרשה, עקבו אחרי הפסוקים. השם אלוקינו, פסוק ו', דיבר אלינו בחורב לאמור. רב לכם שבט בהר הזה. מה משמעות האמירה הזאת? אומר רב צדוק, והיינו, כמו שהביא רש"י מהספרי, הרבה גדולה ירשתם בהר הזה. רב לכם שבט בהר הזה, זה לא די, מספיק.
נשארתם פה יותר מדי זמן, יאללה, תלכו לארץ ישראל. זה רב לכם, רב לכם שבט בהר הזה, ישיבתכם בהר הזה, נתנה לכם רב. כאילו צריך לקרוא את הפסוק הפוך. רב לכם שבט בהר הזה, שבט בהר הזה לכם נתן רב. הנה, היינו הרבה גדולה ירשתם בהר הזה. ורב לכם היינו שאתם במעלה גדולה. שכן מורה לשון רב. רב צדוק אומר בכלל, הפסוק הזה הוא לא פסוק שעוסק בתנועות פונקציונליות טכניות. הוא אומר, מה קיבלנו בהר סיני? הוא מסרטט את הכבוד של עם ישראל. לכן, פנו סעו בהר הזה, ובו הורשו את הארץ. היינו, יאללה, לשלב הבא, לקבל קדושת ארץ ישראל. רב צדוק נהיה הרב זצ"ל. עוד מעט הוא יוציא חוברות הדרכה לבני עקיבא. רב נריה וזה. היינו לקבל קדושת ארץ ישראל ואור תורה שבעל פה, כמו שאמרנו. פסקאות הקדמות, תכף הוא ידבר על זה יותר לעומק, על אור תורה שבעל פה הזה. זה הקומה הראשונה. פה נגמר ההסבר, עכשיו מתחיל קושייה. מה אמר פה רב צדוק? אמר, הוא עשה הסט. הוא אומר, כל מה שהתורה מדברת שם בכלל, על רב לכם שבט בהר הזה, ותכף הוא יגיד גם, ההמשך, השם אלוהים ירבה אתכם, זה בכלל לא דיבור טכני שאומר, עד עכשיו הייתם פה, עכשיו תלכו לשם. זה סימון המציאות, המצב של עם ישראל. המצב של עם ישראל, זה מה שהתכוון הספר שאמר, הרבה גדולה, זה הכבוד הזה של עם ישראל. משה ראה אותם בכבודם ובשלוותם, שלוותם בעולם הזה, אבל העיקר, משה ראה, ואל מול זה מכוון את התוכחה שלו. משה ראה אותם בכבודם, כלומר במעלה העצומה והגדולה שהם זכו לה בסיני. נו, אז מה התוכחה? איזה תוכחה? נו, זה הכל נפלא. מה יש להוכיח? רב צדוק לא עונה פה, הוא רק מסרטט את הבסיס לתוכחה. והנה עכשיו הוא נכנס לכן לשאלה הבאה, שהיא תדחוף את הידיים לתוך החומר הזה ותחפש את התוכחה. ואחר כך כתיב, אחרי שהוא אומר להם, פנוסו לכם ונתתי לכם את הארץ, בואו הורשו את הארץ, כי יש לכם מדרגה חדשה לקבל. זה כן מה שרב צדוק כן אמר לנו. כאילו פה בן אדם נשמע שהתוכחה היא, יאללה, מציתם את המדרגה הזאת, סעו למדרגה הבאה, פנוסו לכם, לאן הר האמורי ולזה, לקדושת ארץ ישראל. וזה כאילו התוכחה הסמויה, כאילו אומרת, כאילו אומרת, מציתם את המדרגה הזאת, דלגו לשלב הבא. בסדר? זה כאילו מה שנשמע בתוך הדברים בינתיים. כי המוקד הוא, השם דיבר, רב לכם שבט בהר הזה, קיבלתם פה רב, יאללה, פנו סעו לכם, למה? בואו הורשו את הארץ, היינו לקבל קדושת ארץ ישראל, לא רק קדושת סיני, ואור תורה שבעל פה, לא רק תורה שבכתב. רב צדוק כאילו לא אומר את זה בצורה חריפה, אבל אפשר לשמוע, כאילו בתוך דבריו, בינתיים, שכאילו הוא הולך לכיוון שהתוכחה של משה, זה הדחיפה הזאת מהר סיני. בסדר? תכף נראה שהוא לא נשאר שם, וכנראה לכן הוא גם לא מפתח את זה לעומק. הוא כן שם לנו פה יסוד חדש, שיש סיני, יש הגדולה בסיני, ועכשיו הכניסה לארץ ישראל זה לא בשביל לקבל 600 מטר מרובע ולנות שם הווילה עם חניה, שלוש מכוניות, בכסף שהבאת מארצות הברית או ממצרים, לא יודע, מביאו. זה לא כאילו סל של משרד הקליטה. זה וועד סלים, מלא בזהב, הון, ביזת הים. הבא. אבל זה בכלל לא הנושא הרבה צעד. תשימו לו שבמובלה הוא אומר, כל הכניסה לארץ ישראל זה בשביל משהו אחר, זה למדרגות אחרות. נכון, זה צריך לעשות בארץ, ותכף הוא ידבר על זה. בארץ, על הקרקע, עם כל עבודת החיים. אבל הכניסה לארץ זה לקבל מדרגה חדשה. אבל זה לא מספיק. לא, כנראה שרב צדוק לא מבין שלא זו התוכחה שמדובר עליה כאן. זה הבסיס שלה. אחר כך כתיב, אומר לכם בעת ההיא, לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם. שימו לב, בפעם הראשונה שזה נאמר, הוא לא אומר איכה איכה לבדי, הוא אומר לא אוכל לבדי שאת אתכם.
והנה שתי התיבות בעת ההיא מיותרים ואין להם הבנה. מה זה בעת ההיא? איזה זמן? גם יש מחלוקת בין הראשונים בכלל מתי זה היה. אתה היה מינוי הסנדרין האלה, הראשי השרים, הראשי האלפות, הראשי האלה וכן הלאה וכן הלאה. אך העניין, הנה, רב צדוק לוקח גם את מושג הזמן בעת ההיא ואומר זה בכלל לא זמן, זה מדרגה. אך העניין, זה הקומה, זה הרובד השני שאמרתי. אך העניין שאמר להם, ואומר עליכם בעת ההיא. מה זה בעת ההיא? בזמן של המדרגה היא, שהייתם בגדולה ומעלה עליונה, שזה כבר זכיתם לתורה שבכתב, הנה הוא מפרט יותר את חורב, בחורב. קיבלתם את דבר השם ממש כתוב, חי אצלכם. והייתם מוכנים לקנוס לארץ ישראל, להשיג אור קדושת התורה שבעל פה. תראו מה כתוב פה ברב צדוק. עיקר תורה שבעל פה זה בארץ ישראל, זה מתוך הכניסה לארץ. המדבר, סיני, חורב וכל המרחב שסביבו, זה איך אנחנו מקבלים תורה שבכתב, איך אנחנו בכלל פוגשים את דבר השם, הוא עובר להיות ממשהו בשמיים, להיות נוכח בחיינו. כל העבודה של החיים בארץ ישראל זה תורה שבעל פה. זה לפרט את התורה לפרטי החיים שלנו בארץ. במדבר אתה לא חי בפרטי החיים, אתה חי עם ענני כבוד, אתה חי עם באר, אתה חי עם משה רבנו מגן עליך. זה לא רק, זה לא תורה שבכתב, תורה שבעל פה, זה לא טקסט. זה כאילו מה אופן החיים האלוקיים שלך. במדבר אתה חי בתורה שבכתב. אתה חי בתורה שבכתב. אתה לא חי את החיים הארציים, הקיומים של האומה ושל הפרט, שהתורה שבכתב בעל פה כל הזמן צריכה להתמודד איתם, ולתת פתרון לזה, ומענה לזה, ופסק לזה, והבנה כזאת, ועוד פעם ללמוד את הסוגיה ולפתור את זה, ותעבוד את כל הפרטים האלה. במדבר אין את זה. יש, הולכים, בזה, פעם, בוא שם. אבל זה מציאות ניסית. מציאות ניסית היא מציאות של תורה שבכתב. כמו שתורה שבכתב היא נס. נס במובן שהיא הופעת העליון, בתחתון מצידו. תורה שבעל פה זה העבודה שלנו לפרוט את התורה לפרטי פרטים, חיים מתמשכים כל הזמן אל מול המציאות שמשתנה כל הזמן. זה אומר רב צדוק שזה צריך להשיג אור קדושת תורה שבעל פה, שצריך לקנוס לארץ ישראל. תראו, זה דבר מרתק שהשלב השני של התורה שבעל פה נעשה רובו ככולו בבבל. סבבה? שלב הליבה שלו נעשה בארץ ישראל, משנה, עוד לפני כן, תורה שבעל פה הבסיס שלה, ובקושי כתבו אותה. ובאמת הרב זצ"ל גם אחרים אומרים שהירושלמי, התורה שבעל פה, צורת התורה שבעל פה של הירושלמי של הבבלי, הן מאוד שונות. הבבלי על כל 62 מסכתותה וכל המאבקים שלו, הם תוצאה שהתורה שבעל פה לא רק מתמודדת עם החיים, היא נלחמת עם החושך. אפילו במתודולוגיית החשיבה שלה. והירושלמי יש לו את את האינטואיציה הקדושה הזאת של להגיע למסקנת הסוגיה ישירות, בלי כל הקושיות והתירוצים והמכות והמקל חובלים הזה. אבל זה דבר מרתק, שמרכיב מאוד משמעותי בכתיבת התורה שלה, בפירוט שלה, הוא נעשה בתוך חיי הגלות שלנו. מכוח ארץ ישראל, אבל לא בארץ ישראל. מכל מקום, חזרה לענייננו. עכשיו רב צדוק, תשימו לב, הוא מרחיב מאוד את מה שהוא אמר בפסקה הקודמת, והולך בו שלב קדימה. אך העניין זה אמר להם, ואומר לכם בעת ההיא, שהייתם בגדולה ומעלה עליונה, שבגר זכיתם לתורה שבכתב בחורב. הנה, זה המדרגה של פנו עשו לכם מהר הזה. הרבה גדולה קיבלתם, זה לא אמירה כוללת, זה קיבלתם את הגודל האלוקי בתוך החיים שלכם, תורה שבכתב. והייתם מוכנים לקנוס לארץ ישראל, למה? להשיג האור קדושת תורה שבעל פה. אז אומר פתאום משה רבנו, לא אוכל לבדי שאת אתכם. שימו לב, זה עוד לא האיכה, זה אמירה. אני לבדי לא יכול לשאת אתכם. מה זה לא אוכל לבדי שאת אתכם? משה רבנו, מה זה האדם המושלם, איך לא יכול? זה אמירה אחרת, אומר רב צדוק, תראו מה הוא עושה. שעדיין יש סכנה מהיצר הרע,
על אף המדרגה הכל כך עליונה הזאת, אומר רב צדוק, עדיין יש סכנה מיצר הרע. שהרי ראינו שיצר הרע היה יכול לקנוס גם לגן עדן, לפתות את אדם הראשון, שמדרגתו, מדרגת זיהרה, אילאה, היא אפילו יותר גדולה מהספקלריה המהירה. ושם על הגן עדן, יצר הרע יכל להיכנס. מי? הנחש, תראו את הזהות. בצדוק מיכל הוא לא מעניין אותו, לא היה נחשים על הרצפה. נחש לא מעניין אותו בכלל כגורם פיזי, כמציאות זה. כאן הוא אומר נטו, זה יצר הרע. הגן עדן זה המרחב הנשמתי של האדם, והנחש זה יצר הרע. ואם בגן עדן יכל להיכנס זה, אז גם המדרגה הזאת של סיני יכול להיכנס יצר הרע. והנה, וכן במתן תורה, שבדיבור לא יהיה לך אלוהים על חרים על פני, שהשם אמר את הדיבור הזה, והדימור הזה פגש את נשמותינו, נעקר יצר הרע מליבם, נעקר. לא תגיד סגרו אותו באיזה קופסה, נעקר. אף על פי כן חזר אחר כך למקומו. וואי, איזה תסכול. לא משנה כמה שנים תלמד פה, לא משנה איזה צדיק תהיה, אה? יאללה, נו, חורבן, נייאש אתכם. למה אנחנו משקיעים פה? כל החבר'ה שלי כבר גורמים תואר. כתוב פה, לא משנה כמה יהיה, כמה צדיק תהיה בצבא, תחזור לפה, לא יעזור. אף על פי כן חזר למקום. דיכאון. לא, זה לא מה שכתוב פה. תראו מה כתוב. ולכן לא אוכל לבדי סט אתכם, שיוקבעו בכם הדברי תורה לעולמי עד. זה אומר רב צדוק. כשמשה אומר לא אוכל לבדי סט אתכם, הוא אומר אני במדרגה שלי, בלבדי שלי, בסדר? אני לא יכול לקבוע את התורה בכם בצורה נצחית. תראו משה רבנו שהוא מידת ה... למה נצח? מי זה ההוד? יופי. אתם רוצים שאני אעשה לכם מבחינת הרב הנזיר, ולפעמים בשיעור הוא היה אומר, יגיד מר 10 ספירות, קודם כל התלמיד היה צריך להבין שדיברו אליו, הוא היה תמיד גם לתלמידים מדבר בגוף שלישי. הוא אומר, יגיד כבודו 4 עולמות, אני אשכנזי, אני לא יודע. יגיד מר 10 ספירות, משה זה הנצח, תראו מה משה אומר. אני משה, בסדר? לבדי, שכל ייחודי, כוחי, עוצמתי בה, היא המדרגה הייחודית שלי. הלבד שלי. הרב סולובייצ'יק, זכר הצדיק לברכה, הוא מביא את משה כדוגמה להבדל בין בדידות לבין לבדיות. לבדיות, הוא אומר, זה מדרגת משה רבנו. זה האיכות האישית, הייחודית, האחדית, הכי עליונה שהופיע במין האנושי. משה רבנו אומר, לא אוכל לבדי סט אתכם, לסט אתכם ולקחת אתכם ולהצליח את הנצח הזה, את דברי התורה הנצחיים, לקבוע בכם לעולמי עד. לא יכול. זאת לא מוסבר למה, אבל קודם כל רב צדוק הלך עוד צד בהסברה, מה זה האמירה הזאת, לא אוכל לבדי, בכלל לא אמירה, אני לא יכול להשתלט על זה, איך לא יכול להשתלט? וואלה, יכול להוציא מים מהסלע לקרוע את הים, לא יכול להשתלט? לוחץ על כפתור, טרט, רוח הקודש פותר את זה, הוא מאיר בכלל אחרת את כל הסיפור של יתרו שמה, והסדרי המשפט וכל הדברים האלה. באמת העומק המצוקה של משה זה לא, היא חוסר יכולת להשתלט על בתי הדינים. זה מדרגתו של משה, מדרגת הלבד, הלבדי, היא יכולה להביא תורה שבכתב, היא יכולה ללמד תורה, היא לא יכולה לקבוע את דברי התורה בצורה שהם לא יסורו. הראיה, אחרי שהוא הביא את תורה והביא את לוחות הראשונות, חטא העגל, יצר הרע חזר למקום. הלבדיות של משה והעליונות שלו, היא לא מתכתבת עם הנוכחות הזו של יצר הרע. היא לא יכולה למחוק אותה לגמרי. ואמר עוד,
תראו, עכשיו הוא הולך על רצף הפסוקים ומחבר אותם לדבר הזה, ודרך זה הוא גם יגיד את הדברים שהוא אמר פה בשתי קומות יותר חריפות. שימו לב. ואמר עוד, הוא עכשיו ממשיך לפרש את הפסוקים, אבל דרך זה הוא מעלה את היסודות שלו. ראינו את זה בעוד איזה פסקה, איזה פסקה שממש הוא פרש את הפסוקים על הסדר. שם בסוף במדבר, מה זה היה? לא זוכר. אה? איך? פנחס, נכון. יפה. יפה לכם. כן, פנחס. ממש הוא, נכון? הוא זוכר, הוא עבר את הפסוקים והוא פרק אותם והכניס את ההסברים שלו בתוך הדבר הזה. זה ממש התודולוגיה שהוא עובד בה עכשיו. הוא שם את היסוד בצורתו הראשונית, ועכשיו הוא יעבור דרך הפסוקים, וכל פעם יבריג את זה יותר חזק, ירחיב את זה. היסוד שהוא עושה שהתחדש כאן, מה לא אוכל לבדיסת אתכם, אני לא יכול לתקבוע את זה לנצח בתוככם שזה לא יכול לזוז. הכן יכול לזוז זה היצר הרע הזה. הוא חדר לגן עדן, הוא בא אחרי מעמד הר סיני, כנראה הוא הולך להיכנס איתנו גם לארץ ישראל. שם יש לו מרחב פעולה נרחב, הכנעני, מכינו לו את הקרקע, לא נגיד מה אנחנו חושבים עליהם. אבוהם ואבו אבוהם. בסדר? הנה, הוא הולך על הפסוקים, ומתוכם הוא מוציא את זה. ואמר, השם אלוקכם ירבה אתכם על דייניכם. אפילו על דייניכם, אלה שאני הולך מנות אותם. ואתם גדולים כל כך, והנכם היום ככוכבי השמיים. והוא מעלה הגדולה שאין למעלה ממנה, שעל זה אמרו שהם עולים, עולים עד לכוכבים. זוכים לגדלות כזאת, שזה כמו מלאכים. ואמר עוד, השם אלוקכם יוסף עליכם, לא מספרית. כל הטקסט פה בכלל לא פונקציונלי, הוא לא כמותי. הוא עוסק רק באיכויות, אומר רב צדוק. יוסף עליכם לא במספרים, בגדולה ומעלה ככם כמעלתכם אלף פעמים. אם כן, עכשיו מופיע המשפט, איכה, קינה ותוכחה, איכה עשה לבדי תוככם מעשם ורווחם, שאחר כל הגדולה הזאת, התוכחה שלו היא לא, יאללה, מציתם, תעברו לשלב הבא. אחר כל הגדולה הזאת, בעומק הזה, בגדולה הזאת, יש בכם תרחנים ורגזנים ורוגנים. הנה קומה א', איך יכול להיות, איך נהייתה כזאת? שעם מפגש כזה גדול, עם תורה שבכתב, עם האלוקות, עם נוכחת השם בחיינו, עוד יש תלונות. אבל זה לא נשאר פה. תראו עכשיו את האמירה המהפכנית של רב צדוק. מה הוא מוציא מזה? שאף בגדולי עולם יכול יצר הרע לקנוס כשיש נגיעה מממון או מתאווה, כמו שמצינו בתנאים ובאמוראים. וואלה. ולא אוכל לבדי שאת אתכם שיתקע תלמוד תורה בלבבכם לעולמי עד, עד שלא יקרה דבר כזה. הנה, זה הפאנץ' של רב צדוק. תראו מה הוא אומר. תראו איך הוא אף פתאום מהתוכחה על התלונות של ישראל שזכו להיות בחורב, אבל הוא גוזר מזה אמירה הרבה יותר ממוקדת, אבל הרבה יותר חריפה. שאף בגדולי עולם יכול יצר הרע להיכנס. אם הוא נכנס לגן עדן, אם הוא חזר אחרי מעמד הר סיני ולוחות איזה, אם אחרי כל הגדולה הזו, והשם מסיף אלף פעמים, יש נרגזים, נרגנים ורוגזים, ותשימו לב שפה הוא הלך הרבה יותר פרטני, הוא הלך אל מידות, אל התנהגויות, לא אל חטא העגל, אל יצר הרע של עבודה זרה, אלא נרגנים, תרחנים ורגזנים. אז זה אומר שהתאווה והממון יכולים להופיע אפילו אצל גדולי עולם. פתאום יוצאת איזה משהו, והרב ההוא והזה הזה, מה אתה נופל מהכיסא? זה רב צודק מפורש. זה טבע העולם. זה טבע העולם שגם גדולי עליון הם כל הזמן עם היד על הדופק, כל שנייה, כל דקה. שימו לב, אני חושב שפה רב צדוק לא עוסק בכל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. זה לא המשוואה שהוא מטפל בה כאן, הוא משוואה פה את המשוואה צעד אחד אחורה. גדולה איננה הבטחה מפני הסתננויות, בסדר? של היחידות המיוחדות של השטן, יצר הרע ומלאך המוות שחברו ביחד. והם בדרך כלל לא מתחברים לאף אחד, רק בגלל שזה אותו אחד.
נכון? רשע לקיש אמר, הוא השטן, הוא יהיה מלאך המוות, הוא יצר הרע. היחידות המיוחדות של השטן, יצר הרע, וזה התאגדו והצליחו להסתנן אפילו לגדול עולם הכי גדול. וואלה. זה המשמעות העמוקה שהנחש הצליח להיכנס לגן עדן, לפתות את אדם הראשון. זה המשמעות של חטא העגל אחרי מעמד הר סיני. זה המשמעות שאחרי כל הדרמה האדירה הזאת, וואלה, כאנשים יללים על המן, אתה לא מתבאש? אתה אוכל ניסים? אתה אוכל ניסים ויש לך מה לקטר? ובצדוק אומר, עזוב אותך, זה בכלל לא הסוגיה, למה הוא מקטר ומה את לא, זה בכלל לא הסוגיה, זה בא ללמד אותנו עיקרון יסודי בחיי הנפש ובעבודת השם, בעבודת השם, שאתה יכול, שגם במדרגות הכי עליונות והכי גבוהות, אתה יכול לפגוש את יצר הרע. אתה יכול לפגוש את התאווה, את הממון, והם יכולים להפיל גם גדולי עולם. מדהים. מדהים. לנוח על זרי הדפנה זה מושג יווני. זרי הדפנה הם באו מיוון. אצלנו אומר רב צדוק, אין חיה כזאת. מובלע בתוך דבריו שאם זה אפשרי, אם אפשרי שזה יקרה אחרי מעמד הסיני אחרי גן עדן, אז כנראה שככל שאתה בגן עדן יותר, אתה בסיני יותר, אז יכול להיות ששם אז הסיכוי שזה יקרה יותר או יותר זה, אבל הוא לא אומר את זה מפורש. אני חושב שהוא נמצא במשוואה אחת קודמת, אבל יסודית מאוד. וזה מה שמשה רבנו אומר, אני לא יכול לשרש, אני לבדי לא יכול לשרש את יצר הרע ברמה כזו שהתורה תקבע בלבבכם לנצח. תראו שפה פעם ראשונה שהוא משתמש בבלבבכם הזה. זה המקום, שם הדברים צריכים להיקבע. עכשיו תראו את המסקנה הדרמטית מזה, שקודם נלמד אותה טוב, ואז תשאלו את כל השאלות שלכם, ותגמרו לי את הזמן כמה שאתם רוצים. לכך, לכך כאן זה לא לכן, אלא לשם כך, לשם לקבוע את התורה בעומק הלב שלנו, עד שיצר הרע לא יוכל להיכנס שם. עד שהגדולה שלנו לא תייצר לנו קבוצת סיכון יותר גדולה. לכך כאן, המילה פה היא מדויקת, לשם כך, בשביל זה, הבו לכם אנשים חכמים ונבונים, אבל העיקר, אומר רב צדוק, ידועים לשבטיכם, שכל אחד מהשופטים יהיה ידוע, מוכר, וכן יהיה מכיר לאנשיו, ויכול יותר לפעול במקורביו, שיוקבעו הדברי תורה אצלם. זה מה שמשה רבנו אומר, אומר רב צדוק. אני במדרגתי הלבדית, הכולל את העליונה הזאת, שאני לא קרוב אל האנשים ולא ידוע ויודע כל אחד, לא יכול להכניס את התורה, ואני יכול להביא את התורה, להנחיח אותה בחיי האומה, להפוך את החיים שלנו מחיים אליליים לחיים שהם ספוגים, חיים מלאים בחיות האלוקית. אבל להחדיר את זה לעומק הלב ולנקות את השטח מהיצר הרע, זה יכולים לעשות רק השופטים. זה יכולים לעשות רק ראשי אלפים, שרי שרי, שמים עוד, שמה הכוח שלהם, שימו לב, שכל אחד יהיה ידוע. זה, וזה עמוק. תראו כי הידיעה, הדעת, היא בדיוק הקרבה החיה הזאת. שכל אחד יהיה ידוע, וכן יהיה מכיר לאנשיו. כאילו לנטהר את הלב באמת, אתה לא יכול אם אתה לא מכיר את הבן אדם לעומק. זה רב צדוק אומר את זה. ויכול יותר לפעול במקורביו שיוקבעו הדברי תורה אצלה. זה המשימה, המשימה זה קביעת התורה בלב, זה היקבעות התורה בלב. התוצר של הדבר הזה זה לא להשאיר מקום פנוי ליצר הרע. משה רבנו אומר, אני לא יכול לעשות את זה, אני לבדי לא יכול לעשות את זה, איך אעשה לבדי? איך יהיה הדבר הגדול הזה? זה מה שתקת, איך אני אצליח? איך אני אצליח לעשות את הדבר הזה, שהדבר הזה הוא דורש קרבה, היכרות, ידיעה, חיבור. רק ככה הדברים נקבעים בלב. מדהים. אבל תראו, לא נשאר בזה. עוד לבנה. ולא רק זה, ואסימם בראשיכם, ממשיך רב צדוק, כאילו לפרש את הפסוקים, אבל הוא פורט את הרעיון שלו.
ואשימם בראשיכם, שאשמותיהם של ישראל תלוי בראשים. אחי, בוא תהיה ראש שר האלף, מה נראה לך? מה אני צריך את כל, מה, את כל העונשים של כל האלף האלה שלי אני אקח עליי? מה קרה? הסתכלו בישעיהו פרק ג' ונבואה ידועה, בסדר? קצין תהיה לנו. מה פתאום, לא יהיה לכם קצין, ובביתי אין לכם וסילמן, אבל אני צריך את התיקים שלכם על הראש שלי? עופו לי מהעיניים, אני צריך לעשות לביתי. בסדר? אבל זה בכלל לא המשמעות, שאשמותיהם של ישראל תלויים בראשים, זה בכלל לא, זה שהקודקוד מקבל את העונש של כל הפלוגה. ועל ידי שיש להם, השופטים, ראשי שרי אלפים, שרי המאות, יש להם גם כן שייכות בחיסרון, יוכלו יותר לתקן את הקלקול, להכניס דברי תורה בקביעות שיהיה לעולמי עד. מישהו מחובר לחיסרון של האנשים שלו, לא רק מחובר ללב, לנפש, מכיר, יודע. מישהו חי באותה הוויית חיסרון של תלמידיו, של שפוטיו, איך קוראים לזה, אני יודע, של מישהו אחראי עליהם, הוא יכול גם תקן אותם יותר. זה לא חיבור רק מצד ההיכרות, הידיעה, הלב, זה חיפור מצד העבודה לחסרונות, מצד השייכות לחיסרון, מצד השותפות המהותית בחיסרון. זה פצצה מה שרבצדוק אומר פה. משה רבנו אין לו את זה, כי אין לו חסרונות. כי הוא... איך אומרים אצלנו? אצלכם כבר לא אמרו את זה. אצלנו היו אומרים את זה, בלשב או ביד מבוצר. אני לבדי. זה הממם המצוי, רץ וכולם נשארים החלקה מאחורה. בוייטנאם גם היו יורים לו בגב. אני לבדי של משה, זה כאילו קטגוריה כל כך עליונה, הוא לא בממשק הקרוב הזה. בסדר? כי הוא מקור החיים של הכל, לא בממשך הקרוב, הוא לא בהתפרטות הזאת. והוא לא בעולם החסרונות של האנשים. אז אומר משה, אני לא יכול לקבוע את זה, אבל אני לא יכול לקבוע את זה בלב, תמיד יצרה יוכל להיכנס. תראו, זה אותה תורה שרב צדוק אמר, על זה הדבר וכה אמר השם. ראינו שם על בלעם. משה רבנו הוא זה הדבר, הוא צינור כל כך נקי, הוא מזוהה לגמרי עם התוכן. לכן הוא לא יכול להגיד את התורה שבעל פה. ראינו את זה במתות. הוא לא יכול להביא את הנדרים האלה, את הנדר הזה, כלרי, לקבל עלינו איסורים נוספים. הוא מביא את התורה שבעל, שבכתב. הוא מביא את מה שהתורה אוסרת ומתירה, לאסור עוד דברים, הוא לא יכול. כי הוא לא שייך להתפרטות, הוא המקור של ההתפרטות הזאת, אבל הוא עצמו, הוא לא שייך להתפרטות הזאת, הוא זה הדבר. רבנן הם כמו הנביאים, כה אמר השם, ככה הדיבר האלוקי צריך להתיישם. הנביאים עושים את זה כצינור, חכמים עושים את זה במפגש עם פרטי החיים, הנודר הפרטי עושה את זה על האיסורים הפרטיים שלו, על הכישלונות שלו ועל הנפילות שלו. אבל משה רבן לא יכול לעשות את זה. וידבר משה אל ראשי המתות, זה הדבר שאתם ראשי המתות צריכים לפרט בתורה שבעל פה, אני לא יכול לעשות את זה. פה זה נאמר בצורה הכי בוטה, הכי חריפה. איכה אשא לבדי, התוכחה היא לא עלייה לתעברו לשלב הבא. התוכחה היא על הפער הזה, איך עוד יש מקום של היצר הרע. משה ראה רבנו, משה ראה אותה בכבודה. שהיא עוד בגדלות העליונה שלה, הוא זיהה את הפער שאצל ישעיהו היצר הרע הנוכח הזה יהפוך לפחזות, ואצל ירמיהו זה כבר יהפוך לא עלינו לניבולה, שמרחם. שמרחם. זה היה חידוש רב צדוק, אבל תראו שדרך זה לימד אותנו רב צדוק, מה זה תורה שבעל פה? מה תפקידו של החכם? מה תפקידם של ראשי אלפים, שרי המאות, מה תפקידו של מלמד התורה? מה התפקיד שלך שאתה מעביר תורה לזה? מה המרכיבים שעושים אותך אדם שבאמת יכול לקבוע את הדברים ללב? ובכלל, מה קובע אצלנו הדברים בלב? הקרבה, ההיכרות הזאת, הידיעה הבין אישית, והשותפות המהותית במקום הזה של החיסרון. איך הוא קרא לזה? השייכות בחיסרון.
ומשה רבנו לא שם, אז הוא לא יכול לעשות את זה. איכה אשא לבדכם, זה לא רק לא אוכל לבדי שאת אתכם, זה איכה, זה קינה, זה צער נורא על נוכחות היצר הרע ועל חוסר היכולת של משה לפתור את הפער הזה. הוא חייב לכן, שרי אלפים, שרי מאות, שהם יורידו את זה אל תוך הנפשות, אל תוך הלבבות. זה מה שאתה צריך לדרוש מהמורה שלך. זה מה שאתה צריך לדרוש, לקבל תורה זה לא לקבל ידע. זה לא לקבל למדם, זה לקבל את התורה אל תוך הלב שלך. ממי שהוא שותף בחיסרון שלך. ממי שהוא מכיר אותך. ממי שהוא ידוע לך. ויכול יותר לפעול במקורביו. שיוקבעו הדברי תורה אצלם. איך הם יוכלו לעשות את זה, ממשיך רב צדוק? וזה יהיה, זה לא כוח שמנותק ממשה רבנו. אז אם משה רבנו לא יכול לעשות את זה, מה? אז הוא, מה? הוא לא, מה זה שווה? זה יהיה על די כוח שייתן משה רבנו לשופטים. הכוח לעשות את זה, הוא בא ממשה רבנו. הוא בא ממקור החיות הזאת. כמו שנאמר אחר כך, והצווה שופטיכם בעית ההיא לאמור, מה משווה את הציווי הזה שמופיע בפסוק ט"ז, רב צדוק ממשיך לפרק את הפסוקים אחד אחר השני, לאמור, בעת ההיא לאמור, מפרש רב צדוק, שנתן כוח בהם לאמור. אנחנו תמיד המילה לאמור אצלנו זה בקטנה כזה, והיום השם לא ידבר השם על משה לאמור, לא, וידבר מהשם על משה לאמור, לדבר, להטמיע, להכניס את הדברים, הנה הוא, ככה הוא קורא את זה כאן, כמו שנאמר אחר כך, והצוות שופטיכם בעת ההיא לאמור, שנתן כוח בהם, זה הציווי. הציווי זה לא אמירה חיצונית, זה גם לא הענקת סמכות טכנית פונקציונלית, זה מתן כוח, חיים, ייעוד, תפקיד, למה? שיכניסו בלב כל האנשים המיוחדים לו. הכניסו בלב כל האנשים המיוחדים. משה רבנו הוא המנוע, הוא הכוח, הוא לא רק מקור הסמכות, הוא המקור הכוח של האנשים שמתחתיו, לקחת כל אחד את הכוח של משה, ולהתאים אותו לאנשים, ולחבר אותו לאנשים, ולהתאים אותו לכל אחד, כל אחד האנשים המיוחדים לו. רואים מכאן ש... גם כל אחד מהשרי אלפים, האלף איש שלו זה לא היה אלף איש, סתם, יאללה, אתה לפה, אתה פה, אומר, יש לך זה, כניס לכיתה הזאת, אין שם כיסאות, טוב, לך לכיתה, מה פתאום? כל אחד האנשים שהוא יכול להשפיע עליהם, שתפקידו לחבר אותם. אמרתי משהו לא טוב כנראה. כן, תביא איזה מים רותחים או רגילים, אני יודע. ואחר כך כתיב, כן, שאל, וואלה, הולך. ברוך אתה, אדוני, אלוהים, נכון, למשל, כל ימים לא. ברובד הראשון הוא אומר, משה אין לו שייכות בחיסרון של האנשים, הוא מעל זה. ברובד היותר, כן. הם לא מהותיים, הם מינורים, הם חיצוניים. הרמב״ם אומר בשמונה פרקי פרק השביעי שהוא תיקן, הגיע לכל המעלות המידותיות וכל המעלות השכליות. הוא נכשל במי מריבה בכעס, כן. חיצוני לו, זה פינה. אז אין לו שייכות בחיסרון שלהם, זה הרובד האחד. הרובד היותר עמוק הוא שכשאתה, אתה, זה לא כאילו שאתה בן אדם הוא בג'יפה, אז אתה איתו, זה האינדיק של רב נחמן. שהייחוד בחיסרון נחמצא אותו, אני חושב זה הניסוח הזה שאמרתי אותו, שמעתי אותו מאח שלי. שותפות מהותית בחיסרון. אתה שותף איתו באותו מרחב, אתה חי איתו את אותה התמודדות, את אותו מרחב. אז אתה יכול להכניס את זה ללב. כי הלב שלך הוא פועם באותם דברים, הוא מתמודד עם אותם מציאויות. והוא יודע מי אתה ואתה מכיר אותו,
אז אתה יכול לעבוד איתו, לעזור לו לבער את היצר הרע מהלב שלו. עד מקום שלא יהיה לו כניסה. מתחלה בדברים מסוימים, אחרי זה ועוד ועוד ועוד, עד שנקות אותו לגמרי. שעוד זמן? כן. כאילו לא היה מספיק, אז עכשיו רב צדוק הוא עוד מכה הוא נותן. ואחר כך כתיב, ותענו אותי. מה ותענו אותי? טוב הדבר שדיברת לעשות. קודם כל, למה לא מדברים אל הרב בגוף שלישי? מה דיברת? חבר שלך? מה זה פה? טוב הדבר שדיברת לעשות, אבל המילה החשובה כאן זה טוב. טוב הדבר שדיברת לעשות, מתאים. לא סתם תרגמתי מתאים, כי טוב הוא באמת, הוא תמיד מגדיר את מה שמתאים למקבל. טוב השם לכל. זה לא רק המה, זה לא המקור, זה טוב השם לכל. לכל אחד הוא נותן את מה שמתאים לו. מה שהוא צריך, זה טוב. טוב תמיד בהתאמה למקבל. הם באמת עונים, מעולה. התאמת אלינו את הדברים. הרעיון שלך הוא טוב, לא רק טוב במובן שחלוקת ציונים, קבלת תעודות, מחצית עכשיו הייתה לפני כמה זמן בתלמודי תורה. זה לא שפו. זה מה שאתה אומר לעשות, הוא באמת טוב, הוא באמת מתאים את הדברים אלינו באופן שנוכל לקבוע אותו בלב שלנו. הלאה. אבל רב צדוק אומר, זה תקלה מה שהם ענו. למה? ואחר כך כתיב ותענו אותי, מילת אותי מיותרת. מה זה ותענו אותי? ותענו אליי, או ותענו. אבל הוא מרמז למה שאמרו בספרי, שזה תקלה מה שהם ענו. היה לכם לומר, ממי נהיה ללמוד תורה? ממך? או מתלמידך? בסדר? ברור שצריך את תלמידו של משה, ברור שצריך מי שיחליסו את זה ללב. אבל אם זה גורם לך להגיד שפו מעולה, גדול עלינו משה, תביא לנו רבנים רלוונטיים, תביא לנו רבנים שיתאימו לנו, תתאים את התורה אלינו, אתה עלול ליפול בדיוק למקום הזה שאתה מתאים את התורה אליך, ואחרי זה ליצריך, ואחרי זה לקומתך, ולא אומר סבבה ראשי אלפים, אבל אני רוצה את משה רבנו, שהוא יבוא, יתווך לי את משה, אבל אני רוצה את משה רבנו. זה הכשל של התשובה הזאת, מרוב שאתה רוצה את הטוב, את ההתאמה אליך, אל תתבלבל להוריד את התורה אליך. התשובה שבאמת אתה צריך לענות, לא מוכן, אני רוצה את משה רבנו. ואז משה רבנו יגיד לך, זה לא במקומי. הוא יעזור לך להכניס לפנים, עכשיו תראו את החלוקה, באמת מי שמביא לנו את התורה, מי שמביא לנו את הגודל, האופן שבו אנחנו צריכים להתבונן גם על התורה, זה משה רבנו, זה לא שרי האלפים. שרי האלפים הם כלי לעזור לנו לחלחל את משה רבנו, הענק הזה, אל תוך הלב שלנו. התשובה הזאת היא אחת החידושים הכי גדולים של הפרשייה הזאת, אומר קצת. כשאתה פוגש את התיווך, תמיד תזכור שמתווכים לך משהו. אתה שומע פה את כל תלמידיו של הרב צוקרמן, זה לא תחליף למקור, שהוא נעלה ועליון ועמוק, וכל אחד פה לקח את הרסיס שלו, אתה צריך לפגוש את המקור, פייס טו פייס, קבל כפה בראש, ולטיפה אחרי זה, ואשבור את הראש מה הוא אומר. וואלה, כרברי הקופה פה כל יום שלישי, זה גדול הדור. לא, הרב אני לא מבין אותו, זה נכנס לתוך סדר בונקר, זה, הוא אומר כל הזמן את אותם דברים, פקי עלק בקה, זה המקור. כולם פה זה תלמידים שלו, מתווכים לך את זה ככה, מסבירים את זה ככה, אומרים לך ככה, וזה עושה הכל סבבה. אתה צריך ללמוד אצל המתווכים, נכון? כי זה בסוף זה צריך להיכנס ללב שלך, זה צריך להיות הטוב שלך. אבל אל תהפוך את המתווכים למקור. המתווכים הם כדי להפגיש אותך, אם אתה צריך לפגוש את המקור. היה לכם לומר, אנחנו רוצים ללמוד אצלך, ולהתעקש, ולא להיכנס. ואז להביא את המתווכים. כי דרך משה אתה נאחז
במקור, אתה נאחד במקור הטוב, ואז נעזר בו כדי להטמיע את משה אליך. אם אתה שם את משה הצידה והם מחליפים אותו, אז הגובה שאתה קובע בלב שלך הוא הגובה ששרי אלפים, שרי המאות, שרי עשרים, שרי עשרים, ולא של משה רבנו. רק שנייה, נשלים את זה ואת תשאל. וזהו שנאמר, וטענו אותי, שהתשובה הייתה לנגדי, וזה עניין שכתיב אותי בלי וב, חסר וב, כי משה רבנו עליו השלום הוא עמוד הדאמצעיתא, הוא הציר המאזן של כל המידות האלוקיות, שלוקח את כל האורות, את כל הגילויים, את כל ההופעות, וממצע אותם ומוריד אותם כמו האות וב, מוריד אותם כמו צינור אלינו. בחינת וב, אות אמת ביעקב, אבינו עליו השלום ויותר. ובתשובה זו, חסרו את הוו, איבדו את הצינור הזה, אבל תראו את הפנץ של הזה, החיה הזה על ידי פיצוי יצר הרע. הנה כל הדיון שלנו, שתמיד הוא יכול להיכנס גם אצל האנשים הגדולים, הנה הוא קרה גם פה, בפתיחת דברים. יצר הרע המתוחכם הזה, מאיפה הוא הצליח להיכנס? מזה שהוא אמר להם, כן, אנחנו נלמד משרי אלפים, שרי המאות, כדי שזה ייקבע בלב. אם נלמד ממשה רבנו, זה לא ייקבע בלב, היצר הרע יוכל להיכנס לנו, ויצר הרע עצמו, זה למדנות, יש לו יצר הרע. איזה תואר זה? פרופסורה בפסיכולוגיה של האינטלקטואליזציה הדתית האמונית. תראו, הוא אומר לו, כדי שתוכל לקבוע את זה בלב, כדי שיצר הרע לא יוכל להיכנס, אז תלמד מהם, לא ממנו. והרב הזה שאומר לך, הרב צדוק, היצר הרע התחפש לרב צדוק, בקיצור. זה היה פצצה פה. וכל זה הקדמה לבואו הורשו את הארץ. שיכנסו לארץ ישראל. למה הקימו את גוש אמונים? לרשת כוח תורה שבעל פה שיוקביעו את דברי תורה לעולמי עד. זה היה משהו שהכניסה לארץ. זה איך השרי אלפים, שרי מאות, כל הסנהדרין, יתווכו לנו את משה רבנו בפרטים הקטנים של החיים בארץ, בארץ ישראל. ינביעו את התורה של בעל פה מכוח תורה שבכתב, לא במקום התורה שבכתב. כן. לא פשוט. גם שם המדרש מטפל בזה. גם שם המדרש מטפל בזה. מצד אחד הוא מציף את הצד הטוב של זה, את היראה, כי שם זה בא ממקום של יראה. שם זה לא, זה בא ממקום של יראה, ממקום של הכרת הגודל, והאמירה תווך לנו. ושים לב שהקדוש ברוך הוא אומר זה, וגם בך יאמינו לעולם. זאת אומרת, שם התורה מזהה שזה בא ממקום של יראה, וזה למעשה, שהרצון במתווך הוא בא מתוך יראה, זה חיבור למקור. הוא אומר, המקור כל כך גדול, לא, זה החידוש של רב צדוק. זה הוא קרא, זה למה נפלה הוו פה. זה למה נפלה הוו פה. וזה ודאי ההבדל בין המקור האלוקי לבין הזה, אבל זה בדיוק מה שרב זה אומר, זה נראה לך מאוד דומה, זה לא דומה. זה לא דומה. יצר הרע הוא יודע להיכנס גם במקום הזה, שאתה אומר לעצמך, אני עושה את זה לא בשביל להתנתק מהמקור, אני עושה את זה כדי להבין יותר טוב, כדי לחלחל את זה בלב. תבדוק את זה עוד פעם. משה הוא מתווך שדומה, משה הוא מתווך שמזוהה עם המקור לגמרי. מה פתאום? אני מקבל את המקור. בצורה הכי עליונה שהמקור יכול להופיע. ואכן האמירה היא אמירה, אנחנו יראים, זה ככה התורה מפרשת את זה. אנחנו יראים, פנים בפנים דיבר השם עמכם, עם כל קהלכם, כל קהלכם, בחורת. הם אומרים לו, אנחנו ביראה, הוא אומר, מעולה. הלוואי שתהיו, זה יראים כל הימים, תהיה יראתו על פניכם כל הימים, תתתתתתם. כי שם הבינו שזה המפגש עם הגודל. פה בכניסה לארץ, זה בדיוק הסכנה, שבגלל שאנחנו נכנסים לארץ, וזה החיים המעשיים, ופתרונות לכל מיני מצבים משתנים, וואה, המדבר זה משהו רחוק, משה רבנו זה משהו משמימי, דבר איתנו ברזל, דבר איתנו בארץ, דבר איתנו פרקטיקום, דבר איתנו פתרונות, וכן הלאה וכן הלאה.